אני רוצה להזמין את דוקטור איילה בלוך, פסיכולוגית שיקומית, מדריכה ונוירופסיכולוגית, מנכ"לית ומנהלת המקצועית של המכון הלאומי לשיקום נוירופסיכולוגי, שמעניק שירותי שיקום בקהילה לאנשים עם פגיעה מוחית גם בגיל זקנה, מרצה וחוקרת באוניברסיטת אריאל, ונוסף לכל גם יו"ר מועצת הפסיכולוגים במשרד הבריאות, אז שהתפנתה מכל העיסוקים המשמעותיים שלה והגיעה לכאן, ודוקטור שירלי אלון, שהיא פסיכולוגית רפואית וגרנטולוגית, איך אומרים, גרונטולוגית, מנהלת המערך הפסיכולוגי של בית חולים מאיר, מרצה בתוכניות לתואר שני בפסיכולוגיה רפואית במכללה האקדמית אשקלון, וחברה טובה. אתם מוזמנות? טוב, אז תודה רבה על ההזמנה. אני דווקא כן לצערי בתת קורסה, וגם לא קיבלו אותי להיות מרצה על הבר, אז אני מקווה בכל זאת שההרצאה שלי תהיה מעניינת, היא תהיה יותר מהכיוון הפסיכולוגי שמשם אני באה. אז בתמונה הזאת אתם יכולים לראות את אמא שלי, מאירה בלוך, זיכרונה לברכה. היא נפטרה לפני משהו כמו שנתיים עם דמנציה בגיל 86, וההרצאה הזאת מוקדשת לה. דמנציה היא מחלה שנפטרים איתה, פחות ממנה. ההרצאה היום תנסה לתת הצצה קצרה לתהליכים המוחיים שמתרחשים לאורך החיים, משפיעים על התפקודים הקוגנטיביים, על ההתנהגות ועל נפש האדם, ובמקביל גם מושפעים מהם. אני אספר לכם שהפסיכולוגיה השיקומית שממנה אני באה מציעה המשגה נורופסיכולוגית לתהליכים האלה, ואני אציע לבסס על ההמשגה הזו התערבויות בטיפול פסיכולוגי. בגדול אפשר לומר שהגישה מבוססת על התפיסה לפיה המוח הוא האיבר החשוב ביותר בגוף האדם וגם הנוכח ביותר בטיפול הפסיכולוגי. אז אולי נתחיל בכמה מהנחות היסוד של הנורופסיכולוגיה. ההנחה הראשונה היא שכשאני מדברת איתכם, המוח שלי מדברת איתכם. בעצם המוח שלי מדברת עם המוח שלכם. בהתאם לזה, בטיפול הפסיכולוגי מתקיים מרחב של שני מוחות, וגם הטיפול עוסק במוחות עצמם. היכולת לדבר, להבין שפה, היכולת להבין מחוות, היכולת לתקשר באופן יעיל, היכולת לזכור ולייצר זהות, היכולת לחוות רגשות, להביע אותם, ועוד ועוד. כולם פועלים ומופעלים במוחות שלנו. בזמן שאני מדברת איתכם, המוח שלי נותן הוראות לשרירי הפה שלי וגורם לי להפיק צלילים עם משמעות. במשך הרבה שנים בהיסטוריה האנושית, הקשרים בין המוח לבין הקיום האנושי לא היו נהירים, כי הוא קופסה סגורה. אבל היום זה נראה כל כך פשוט, אם כי עדיין יש פסיכולוגים שמתכחשים לנוכחות של המוח בחדר הטיפולים שלהם. אני על כל פנים סבורה שהמוח שלי היא אני. אולי זה מסביר למה המוח שלי בחרה ללמוד נוירופסיכולוגיה לתואר שני ומדעי המוח לתואר השלישי. הנחה נוספת היא כי השינוי הפסיכולוגי מתרחש במוח האנושי. שינוי פסיכולוגי מתבטא בשינוי במוח. שינויים במוח מובילים לשינויים פסיכולוגיים. זהו מעגל שבו שינויים במוח משפיעים על הפסיכולוגיה של האדם, ושינויים פסיכולוגיים, למידה, זיכרונות וחוויות משפיעים על מבנים ותהליכים במוח. לכן אגב, אני פחות ממליצה לשלוח את הילדים לכדורגל, ולא בגלל שלא לומדים שם הרבה דברים, אלא בגלל שהסיכוי לקונקשן, לפגיעה מוחית בכדורגל הוא מאוד גבוה. אז כשאתם בוחרים תחום... אוקיי, לא אתווכח על זה. אנחנו, לא הצגתי את המכון שאני עובדת בו, המכון שאני עובדת בו הוא המכון הלאומי לשיקום נורופסיכולוגי. מה שאנחנו עושים זה שיקום נורופסיכולוגי, שיקום בקהילה של אנשים עם פגיעה מוחית, וההמלצה שלי היא לבחור פעילות גופנית, כמו לא להיות בתת הקורסה כמוני, לבחור פעילות גופנית ולעסוק בה כמובן, אבל גם לשמור על המוחות של הילדים ושל המבוגרים. ההנחה השלישית, אני בשלוש,
כן. ההנחה השלישית היא שגם הרווחה הנפשית מתקיימת במוח האנושי. אני לא מתכוונת להיות מטריאליסטית מושלמת ולייחס כל מצב נפשי לתאים במוח ולקשרים ביניהם, אבל אי אפשר להתעלם מכך שמה שקורה במוח לא נשאר במוח. בקצוות של התובנה הזו, כשאנשים משתמשים בחומרים שגורמים להם לשינויים במצב רוח, לטוב או לרע, זה ברור לנו. כשהמוח נפגע בעקבות חבלה או מחלה והרווחה הנפשית מושפעת באופן ישיר, זה ברור לנו. אז זה צריך להיות לנו גם ברור שהמיקום בגוף בו מתקיימת הרווחה הנפשית של האדם הוא במוח. כלומר, גם הרווחה הנפשית היא חלק מהמעגל הזה של הנחת היסוד הקודמת. המוח האנושי, לצערנו, עדיין לא יודע הכל על המוח האנושי. ברמה המחקרית, למרות שהיה חלום והושקעו סכומי כסף דמיוניים, עדיין לא פוצחו כל סודות מדעי המוח. בניגוד אגב למיפוי הגנום האנושי, שם הושגו פריצות דרך שבגינם המיפוי הושלם כמה שנים לפני תאריך היעד, מיפוי המוח והבנת המבנים, התהליכים, הרשתות והקשרים טרם הושלם. אני לא חוקרת מוח מובילה, אבל אני אסתכן ואומר שעוד ארוכה הדרך להשלים את המחקר על המוח, אף כי אי אפשר להתעלם מההתקדמות הזהירה והמרשימה שמתרחשת כנראה גם ברגע הזה. ברמה הקלינית, המוח האנושי של המטפל עדיין לא יודע הכל על המוח האנושי של המטופל. לכן חייבים להסתייג מכל מה שאני אומרת כאן היום. עדיין אנחנו לא מבינים את כל מה שעובר על מוחם של המטופלים שלנו ועל הנורופסיכולוגיה שלהם. צריך לשמור על הצניעות, אבל האם אין זה נכון בכל תחומי הפסיכולוגיה? ברמה האישית, האינטרוספקטיבית, שפרופסור פלט דזכיר, המודעות במונחים הנורופסיכולוגיים. יש למוח האנושי מגבלה ביכולת להבין את עצמו, להכיר את עצמו. זוהי יכולת קוגניטיבית מסדר גבוה, שקשורה אגב לתפקודים הניהוליים הרבה פעמים, והיא נדרשת בטיפול פסיכולוגי ובכלל בהתקשרות בין אנשים. זה עוד יותר מורכב כאשר המוח חווה שינויים, ולאדם יש ירידה קוגניטיבית, נורמטיבית או פתולוגית, ועוד יותר מורכב כאשר אזורים שאחראים על היכולת הזו נפגעים. וההנחה החמישית שלנו להיום היא שלידע של המוח, לידע על המוח ועל הנורופסיכולוגיה יכולה וצריכה להיות תרומה משמעותית בטיפול השיחתי. ההנחה הזו היא הסיבה שאני כאן. תחשבו לרגע באיזה אופן יכול ידע על המוח, על מבנים ותהליכים מוחיים ועל הקוגניציה, ההתנהגות והמצב הרגשי שקשורים למבנים והתהליכים האלה, לסייע לפסיכולוג בטיפול שלו. נורופסיכולוגים טוענים כי ההבנה והמשגה של התהליכים הפסיכולוגיים שעוברים על האדם מייצרות קשב פסיכולוגי, שהוא הבסיס לכל טיפול שיחתי. מההבנה והמשגה הזו, התערבות שמבוססת על נורופסיכולוגיה, כוללת בדרך כלל פסיכו-חינוך, מה שאנחנו קוראים פסיכו-אדוקציה, שיקום קוגנטיבי, שזה עיסוק מרכזי שלנו, עיבוד של אובדן ואבל, תמיכה באדם ובמשפחה שלו, והתאמת הסביבה ואורח החיים לשינויים הנורופסיכולוגיים שהוא מתמודד איתם. פסיכו-חינוך זה כלי התערבות שבו משתפים את המטופל במידע על מצבו הפסיכולוגי ועל שיטות הטיפול שבהן המטפל משתמש. שיקום קוגנטיבי זה תחום מאוד רחב שכולל אינטגרציה בין סוגים שונים של כלי טיפול ולעיתים גם בין מטפלים, במטרה לשפר את התפקוד הקוגנטיבי היומיומי של האדם עם הירידה הקוגנטיבית והשינויים ההתנהגותיים. עיבוד אובדן ואבל ומאבני היסוד של הפסיכולוגיה השיקומית. ככל שאנחנו מתייחסים לאובדנים של הגוף ושל תפקודי הגוף כאל אובדן לכל דבר ועניין, ושואבים מהספרות המחקרית ומניסיון הקליני בתחום האבל על אובדן של אדם קרוב, את ההתערבויות המתאימות לאובדנים שאיתם המטופלים שלנו מתמודדים. אנחנו גם לא נבהלים מהמטרות של ליווי ותמיכה, שלעיתים רבות הם מה שנדרש מול אתגרי החיים של המטופלים שלנו. וכמובן משקיעים בהתאמת הסביבה של המטופל ובמתן מענים למשפחות. בגיל הזקנה ואל מול שינויים נוירופסיכולוגיים, לעתים המשפחה ככלל ובני המשפחה בפרט הם אלה שמתמודדים עם האתגרים האלה. הכל קורה במקביל לטיפול שיחתי קלאסי במידת הצורך והאפשר. בטיפול יהיה עיסוק ברצף הזהות וגם ביצר, ביחסי האובייקט ובבין סובייקטיביות. אנחנו נוטים לתפוס את המוח כמשהו שלאורך החיים מתפתח ואז מזדקן. פעם התבוננו בכל התהליכים המוחיים והנורופסיכולוגיים
על כל ההיבטים שלהם, כתהליך שמתחיל בהתפתחות, לאחרי התקופה של בגרות יציבה, ולבסוף הזדקנות, משהו כזה. האמת היא שאני כילדה חשבתי שהתרשים הזה נכון בהקשר של גובה, בגלל שסבתא שלי הייתה נמוכת קומה. החזקתי במשך שנים את התפיסה שכמו שגובהם של ילדים הולך ומתארך עד לשלב בו הם מבוגרים, אז חשבתי שבגיל זקנה אנשים מתכווצים. אבל היום ברור שתהליכים מוחיים נורו-פסיכולוגיים מתרחשים באופן קצת שונה. תחשבו לדוגמה מה קורה למידע שהאדם רוכש לאורך שנות חייו, עד מתי הוא גדל ומתי הוא מתחיל לאבד חלק ממנו, ואיך רכישת המידע, שימורו ועיבודו נראים במוח. במחקר שהתפרסם בנייצ'ר באפריל האחרון, הם בעצם הציגו את המוח לאורך חיי האדם. מה שרואים זה את השינוי בנפח של אזורים שונים במוח מגיל 7 ועד 77. אפשר לראות שאחרי עיבוי שקורה בילדות, זה הצבעים היותר בהירים, כן? מה שצבוע בירוק וכחול בעצם מסמל הקטנה לעומת התקופה הקודמת. מה שצבוע באדום מסמל הגדלה לעומת התקופה הקודמת. אז רואים שכמעט כל האזורים במוח קטנים מבחינת הנפח שלהם בתקופת הזקנה. אפשר לראות שם משהו אדום, כן? שזה נראה שיש משהו גדל, אבל זה חדרי המוח. זה אומר הנפח באמצע המוח שהוא מלא בנוזל מוח, הוא גדל. זה אומר שהמוח קטן. אז אנחנו רואים, אבל זה מתחיל בגיל די מוקדם, כן? אתם רואים את הגיל 25 שפרופסור פלד הזכיר קודם. אבל יש הרבה מחקר שמראה שמה שאנחנו רואים פה זה הזדקנות בריאה. בהזדקנות בריאה, שינויים המוחיים כוללים ירידה בנפח הכולל של המוח, ירידה בנפח החומר האפור, ירידה בנפח ובקישוריות של חומר הלבן. כשאני אומרת חומר אפור, אני מתכוונת לקורטקס. כשאני אומרת חומר לבן, אני מתכוונת לסיבים שמובילים מידע בתוך המוח, והם לבנים כי הם עטופים במיילין. אז תחשבו רגע איזה שינויים קוגנטיביים אתם מצפים בעקבות השינויים המוחיים האלה. אנחנו מדברים על הזדקנות בריאה. אז אכן, בתרגום לקוגניציה, נצפה לראות ירידה בקשב, ירידה בזיכרון, ירידה בתפקודים הניהוליים, גם בזמן התגובה, בקרב אנשים בריאים, בעיקר החל מגיל 70. נורו-פסיכולוגיה עוסקת בקשר בין המוח לבין הפסיכולוגיה, שזה אומר הקוגניציה, ההתנהגות והמצב הרגשי והאישיות. אז כדי להשלים את התמונה, ראוי לציין שמבחינה רגשית אצל רוב האנשים הבריאים, השינויים בגיל זקנה, למה זה לא זז? זה השינויים בגיל זקנה, הם דווקא בכיוון חיובי. לפחות ככה מראה המחקר, ובהחלט אפשר לחשוב על סיבות לדבר הזה שקשורות להיבטים פסיכולוגיים ולאירועי חיים, אבל אולי גם לכאלה שקשורות לשינויים הקוגניטיביים שהזכרתי קודם. בהזדקנות, לעומת זאת, לצד מצב רפואי מוחי לא תקין, השינויים משפיעים על הקוגניציה, ההתנהגות והמצב הרגשי של האדם באופן יותר דרמטי. אפשר לראות בתרשים הזה, שאני נורא נורא אוהבת אותו, אפשר לראות את הירידה שמאפיינת אנשים בהזדקנות בריאה, זה שני הקווים הירוקים למעלה. כשאט אט נפרדים מהם אלה שמתמודדים עם ירידה קוגניטיבית קלה, זה הקו הכחול, וגם להבחין בשינויים המשמעותיים שעוברים על אלה שמתמודדים עם דמנציה. חשוב להגיד, בעיקר היום, שיש גם סופר סקנים, אנשים שהגרף שלהם הוא עם שיפוע חיובי בגיל הזקנה. אולי אפילו פגשנו אחת כזו היום. לצערי, רוב האנשים עם דמנציה לא יפיקו הרבה תועלת מטיפול פסיכולוגי שיחתי. גם אם התהליך הארוך הוא מאוד ארוך, וגם אם הם מתמודדים עם המחלה במשך שנים. אבל לעומתם, כל האחרים וגם בני המשפחה שלהם יכולים לקבל מטיפול פסיכולוגי ונורו-פסיכולוגי הרבה מאוד. אגב, אנשים עם ירידה קוגניטיבית קלה, מה שמכונה הרבה פעמים MCI, Mild Cognitive Impairment, לא יודעת למה זה לא זז לי. יש לי שש בשעון שלי. אנשים עם ירידה קוגניטיבית קלה, מה שמכונה הרבה פעמים MCI, Mild Cognitive Impairment, וב-DSM-5 מכונה Mild Neurocognitive Disorder,
זה מצב שמאופיין בירידה קוגנטיבית חדה יותר מאשר בהזדקנות בריאה, אם או בלי ליקוי בזיכרון, אם או בלי ליקוי בהתנהגות, כשהפגיעה יכולה להיות בתחום תפקוד אחד או בכמה, לדוגמה ירידה ביכולת השפתית או ביכולת לאבד מידע חזותי באופן יעיל. בכל מקרה, כדי לקבל את ההבחנה הזו, צריך לוודא שאין ירידה משמעותית ביכולת לתפקד באופן עצמאי בחיי היומיום, וכשיש ירידה כזו, אז ההבחנה כנראה תהפוך לדמנציה. זו הבחנה מאוד נפוצה, כמו שאתם יכולים לראות, והיא מאוד הטרוגנית, כי היא לא מתייחסת בכלל למקור של הירידה הקוגנטיבית, אלא רק לקיום שלה. ואחוז גבוה יחסית של אנשים מעל גיל 65 יתאימו להבחנה הזאת, אבל סביר להניח שהם בכלל לא יקבלו אותה. או שהם לא יקבלו בכלל הבחנה, או שחלק יקבלו בטעות הבחנה של אלצהיימר, ותחשבו מה הבחנה של אלצהיימר, הבחנה שגויה, עושה לאנשים ולמשפחות שלהם מכאן והלאה. חלק מהם יידרדר לדמנציה בהמשך, ולאחוז משמעותי יש תחלואה כפולה עם הפרעות נורו-פסיכיאטריות. אז אם אנחנו זוכרים את העקרונות של הנורו-פסיכולוגיה, אנחנו יכולים כפסיכולוגים שיקומיים, ובכלל, להשתמש בידע שיש לנו על המוח ועל התפקודים הנורו-פסיכולוגיים כדי להתאים את הטיפול השיחתי שלנו לאנשים בגיל המבוגר. אז נחזור לשקופית הזאת שהצגתי קודם וננסה לתרגם את המידע שרכשנו לתרומה לטיפול השיחתי. לידע על המוח ועל נורו-פסיכולוגיה יכולה להיות תרומה משמעותית בטיפול השיחתי. אנחנו יכולים לערוך למטופל שלנו אבחון שיעזור לנו למקם אותו על הרצף. האם הוא חווה שינויים קוגניטיביים? אם אכן הוא חווה שינויים קוגניטיביים, באלה תחומים? יש צורך לדייק את השינויים האלה ולתעד אותם באופן שיאפשר מעקב בהמשך אחרי השינויים במצב שלו. האם הוא חווה שינויים בהתנהגות? לדוגמה, הפך מאדם רגוע לכזה שיש לו פתיל קצר, או שהוא מתקשה יותר לשלוט בדחפים המיניים שלו, או שאיבד את מעט הטקט שהיה לו קודם. האם הוא חווה שינויים רגשיים? האם מה שהוא חווה הוא במסגרת הזדקנות בריאה, ירידה קוגניטיבית קלה, או התחלה של דמנציה? למי עוד עלינו להפנות אותו? לעתים החובה שלנו לקשר בין המטופל לבין גורם מטפל אחר שיכול להבחן את המצב הרפואי ואולי אפילו להציע טיפול שיעכב את ההידרדרות. פגשתי יותר מפעם אחת בחיים המקצועיים שלי אנשים ונשים שהגיעו לטיפול פסיכולוגי בעקבות דיווח על שינויים התנהגותיים והתברר מאוחר מדי שהסיבה לשינויים היא גידול במוח או התחלה של מחלה דגנרטיבית. ידע הוא כוח. והוא גם כוח בטיפול הפסיכולוגי, גם למטפל וגם למטופל. כמטפלת, אני אייצר בשביל המטופלים את המצע להבין טוב יותר את מצבם ולהכיר את המחקר העדכני בנוגע לשיטות ולפעולות שיכולים לשפר אותו. ההבנה וההמשגה של התהליכים הנורו-פסיכולוגיים יסייעו לנו לתת טיפול פסיכולוגי טוב יותר. לדוגמה, אם אני מבינה שהנוקשות שהמטופל מבטא בטיפול לא נובעת מההתמודדות הרגשית שלו או מדפוסים אישיותיים, אלא מתפקוד ירוד של העונות הקדמיות שלו, אני אשתמש בהתערבויות מותאמות לכך. אולי חוסר הסבלנות שבולט בחדר הטיפולים והתנועתיות הוא ביטוי לקשיים בקשב של המטופלת שלי ולאו דווקא להתנגדות שלה לטיפול. ככה אני אוכל לאבד בצורה יותר טובה את העברה והעברה הנגדית שההתנהגות שלה מייצרת בחדר. הטיפול הפסיכולוגי השיקומי הוא בדרך כלל טיפול בגובה העיניים, ובמקרה שלנו הידע שיש לי על התהליכים המוחיים והנורו-פסיכולוגיים שאיתם המטופל שלי מתמודד, יועברו אליו במסגרת הטיפול. אנחנו נקדיש זמן בטיפול ללמוד יחד את תוצאות האבחון, לחקור ולהסביר את המצב הרפואי, ולחשוב יחד איך נכון להתמודד ולגבש בהתאם את מטרות הטיפול ואת הציפיות ממנו. בטיפול באנשים בגיל המבוגר, הרבה פעמים יש לנו כמטפלים ידע על זה שלחלק מהסימפטומים, הסיכוי להטבה הוא נמוך. התהליך הכולל רכישה של מודעות וקבלה, גם תוך כדי תגובות דיכוניות ועיבוד אובדן ואבל, הוא חלק מרכזי בטיפול. יותר מפעם אחת מצאתי את עצמי יושבת מול מטופל או מטופלת שבוכים בהקלה בתגובה להכרה שלי בקשיים הנורו-פסיכולוגיים שלהם. הם אומרים סוף סוף מישהו מבין מה שעובר עליי. הרבה פעמים זה קורה אחרי מסע בתחנות רבות ומפגשים עם אנשי מקצוע מתחומי עיסוק שונים. סוף סוף נתת מילים לחוויה שלי. את כל אלה צריך הרבה פעמים לערוך גם עם בני המשפחה. פגישות של הפסיכולוג המטפל או של איש מקצוע אחר עם בני המשפחה יכללו גם פסיכו-חינוך על המצב הרפואי והנורו-פסיכולוגי,
וברור המקום והתרומה של בני המשפחה לשיפור הרווחה הנפשית של האדם ולהסתגלות למצב החדש. ובמקביל לכל אלה, אנחנו פסיכולוגים. אנחנו משתמשים בקשב הפסיכולוגי שלנו, בהמשגות, בתיאוריות, ובכלי ההתערבות בהתאם למטרות הטיפוליות ולדינמיקה שנוצרת בטיפול. המפגש הטיפולי השיקומי הוא רך ואנושי כלפי כל הנוכחים בטיפול. וכמו המוח בזקנה, כך כתבה כמה שיר, מתכווצים. ראיתי צמחים מתכווצים בחורף, כמו אנשים. במקום למות מהקור הנורא, הם מתכווצים. שטח הפנים המרגיש מצטמצם, גם החיים. אילו היינו מים, לא היינו מתים. חשוב לי כל כך להיות פה, כי אנשים יחיו יותר שנים, ויהיו זקנים למשך יותר שנים. זה כבר קרה. התינוק שנולד לאחרונה כבר יחי עד גיל 100 לפחות. בינתיים נשקיע בכל מטופל את כל מה שיש לנו, בהתבסס על הידע והניסיון במוח שלנו, ועל הידע והניסיון של אחרים שעומד לרשותנו. וכל מפגש עם מטופל משאיר את חותמו גם על המוח של המטפל. אני מקווה שהמפגש היום בינינו הותיר גם משהו במוחות שלכם. תודה.